יום שישי אביבי ואנחנו הולכים לבקר בתצוגת הסירות של סוול יאכטינג. זה אירוע מיוחד, כי הכוכבות כאן הן סירות קטמרן גדולות, וניתן לומר כי עולם השייט הולך לכיוון הזה ובגדול. כיף פה, אווירה של הפנינג, יום שישי, מזג האוויר נהדר, יאכטות מפוארות. כיף, פשוט כיף. אני מאוד אוהב את הים, ויש לי גם יאכטה פה. אני גר עכשיו, קניתי לפני 4 שנים גם בית פה, וזה החיים שלי. בשנים האחרונות אפשר לומר שכמעט והתרגלנו לתערוכות יאכטות. מלאי הסירות בישראל מאפשר כיום לעשות תצוגות מרהיבות של סירות. ולכן, מה שנשאר זה למצוא רכב מתאים ויוקרתי, שמפניה טובה וצוננת, ועם עוד כמה תוספות הופך המזח המערבי בהרצליה למזח שלא מבייש השקות של סירות חגיגיות במזחים של כאן או בריביירה האיטלקית. נורא רצינו שהסטנדרט של האירוע יהיה ברמה כמו שאנשים שנוסעים לחו"ל לתערוכות האלה, ואני חושב שגם אין סיבה לא לעשות את זה ברמה הזו בארץ. אנשים אוהבים את זה, אנשים מגיעים לחו"ל בשביל האירועים האלה, אז למה לא לעשות את זה פה? מנישה זה הפך למשהו שהוא קצת יותר חזק, יותר אנשים מגלים עניין, המועדונים פה בישראל מכשירים יותר ויותר סקיפרים מקומיים, סקיפרים בינלאומיים. אני חושבת שמי שהגיע לפה הוא באמת מישהו שמחובר לים איכשהו ומתעניין ביאכטות ובא באמת לבדוק אופציות. אני חושבת שזה כן יותר פתוח לאוכלוסייה פה בארץ. אבל הסיבה שלשמה התכנסנו כאן היא סנריף ולאופרד, שתי מספנות שמייצרות קטמרן המפליגות על מנוע בלבד, או שילוב של מנוע ומפרש. קטמרן היא יאכטה מורכבת משני גופים, שכל אחד מהם בפני עצמו הוא יאכטה רגילה, וכך מכפילים את השטח הפנימי. כאשר מחברים את הגופים ביחד ומעצבים אותם בהתאם, אנחנו מקבלים כלי שייט רחב ויציב, שבו חוויית השייט נעימה יותר, כאשר הגלים והרוח מתחזקים. קודם כל, הנושא של קטמרנים בכלל, זה כמו נשים. אחד אוהב בלונדיניות, אחד אוהב שחרחרות, אחד גבוהות, נמוכות. קטמרן זה משהו מיוחד במינו, שצריך לאהוב את זה. לשמחתנו השוק מתפתח יפה מאוד בשנים האחרונות. בכלל יש מעבר של הרבה מאוד אנשים ממונוהל, מסירות עם גוף אחד לסירות קטמרנים, שנותנות יציבות יותר גדולה ומתחם חיים יותר גדול על הסירות. ובסיכומו של דבר אנחנו מסתכלים על הסירה מהרציף, היא נראית יפה, אבל אנחנו חיים בה. ומי שחי בה, מרחב המחיה בקטמרן הרבה יותר גדול לעומת סירה רגילה, ומבחינת עלות תועלת זה כמובן הרבה יותר משתלם. עד לפני 10 שנים השוק היה מאוד מסורתי, שכולם רוצים יאכטות מנועיות, הצורה לבנה, ארוכה, רגילה, שמתנדנדת המון. ברגע שמנסים, יוצאים לסיבוב להפלגה של כמה שעות, או סוחרים סירה כזו, ופתאום מגלים שיש גם יאכטות שלא מתנדנדות, מתאהבים, בעיקר בגלל הרוחב, בעיקר בגלל היציבות. והרמות גרימור זה כבר סיפור אחר, וכל אחד עם התקציב שלו. הכוכבת הראשית כאן על המזח ביום שישי ללא ספק פולניה מבית טוב. הכוונה היא לכך שסנריף נוסדה בפולניה, ליתר דיוק בגדנסק, במספנה ההיסטורית שבה החלה שם המהפכה החברתית. בפעם הראשונה שנסעתי לפולין, אמרתי, מה, פולין, איזה מין סירות? זה רק דברים מסחריים או אוניות. תמיד בנו באיטליה, תמיד בנו בדרום אפריקה, אף פעם לא בפולין. אבל מסתבר שהפולנים, ששמרו על המסורת של עבודת ידיים, אומנות ריתוך ופיברגלס, מאיישים כיום את אותם תפקידים גם במספנות האחרות, הבונות באירופה תחת דגל צרפת או איטליה. הבעלים אמנם של המספנה הם צרפתים, הדיזיינרים הם צרפתים אגב, אבל הפועלים הם פולנים. אנשים באים עם ציפיות מאוד נמוכות לפולין, ופתאום הם רואים את מה שיוצא מהמספנות האלה שם, אז אין יותר, ורואים את זה גם פה היום. הכוכבת השנייה עם הדגמים הקטנים יותר היא לאופרד, שבאה אלינו מדרום אפריקה, והיא מייצרת אך ורק קטמרן מפרסיות באורך של עד 58 פיט. אורך שרק מעורר את סנריף, שבונה קטמרנים באורך של עד 115 פיט, וכאן מדובר כבר במגה יאכט בהזמנה מיוחדת. אנחנו נפגשים במספנה עם מעצב, עם מנהל פרויקט, ומתחילים לבנות את היצירה הזו שהוא בחר. הגופים הם דגם. אם אתה בוחר 60 או 70 או 80 רגל, הם כולם יהיו דומות מבחוץ. הפנים הוא טיילור מייד. כמה חדרים שאתה רוצה, איזה צבעים שאתה רוצה, איזה חומרים שאתה רוצה.
גם אם אתה רוצה לצפות בזהב ויהלומים, הכל הולך. אבל מי שמחליט להגשים את החלום ולקנות לעצמו סירה בסדר גודל כזה, מגלה שהוא זקוק ממש לחברה שתלווה אותו לאורך כל התהליך. לבנות סירה של 60 או 70 פיט, לעצב אותה ולפקח על הבנייה שלה, הוא ממש מקום עבודה לכל דבר ועניין. וכאן נכנס לתמונה גולן. תהליך האבזור שלה, הקבלה שלה, פיקוח על הבנייה של הסירה, וגם אחרי זה בניהול של הסירה, אם זה העסקת צוות, פתרון באמת מאלף עד תף. לבסוף הרגשתי שאני חייב לשאול את גולן איך הוא הגיע לזה. מה משך אותו לים ומה מביא אותו לעזור לאנשים שרוצים להגשים את החלום. עבדתי בתור מדריך שייט הרבה מאוד שנים, ואחרי זה בתור סקיפר של יאכטות. יום אחד הרסתי פשוט את הבגדים ונסעתי לריביירה. עבדתי על הרבה גדלים של סירות, צברתי המון ניסיון. בארץ היו בעיקר רק מפרשיות, היה שוק מאוד שמרן. מאוד דחפנו כדי לפתוח את השוק הזה לעוד כיוונים, לעוד צורות לחוות את הים. כל הקונספט שלנו בקטמרן זה החוויה על הים. לחיות קרוב למים, לא גבוה ומנותק, עם מעט מאוד צוות, ככה שעדיין יש לך פרטיות ואתה מרגיש בבית, ובנוחות וביציבות. בסופו של דבר תמיד נשאלת השאלה, מה מביא אותנו לקנות יאכטה? בראש ובראשונה, יאכטה זה סוג של חופש, זה לצאת לים הפתוח עם כל מה שמשתמע מכך, להגיע לאיזו נקודה בלב ים, לקפוץ למים, אפשר לדוג, אפשר לעשות ים של דברים. די אם אנחנו נצא 2-3 מייל ונסתכל על חופי המדינה ממערב למזרח בפרספקטיבה קצת שונה, הדברים יתפסו משמעות אחרת, וזה יופי של נקות הראש. האיום האיראני לא מגיע לים. אין. בים הכל שלווה, אתה שוכב לך בשמש, נהנה. השלווה האידיאלית, החופשה האידיאלית, להתרחק מכל הלחצים היומיומיים. זה או שאתה אוהב את זה או שלא. יש לנו ארץ מדהימה, עם מזג אוויר נפלא, שאפשר באמת ליהנות מזה. גם בחורף. זאת אומרת, מגיעים לפה ומבלים פה, וגם נהנים מהמרכז. אנחנו צפוניים, אז... זאת אומרת שמי שיש לו יאכטה בהרצליה, למעשה יש לו בית בהרצליה. בדיוק. אבל אני יכול לומר לכם בוודאות ובתור סקיפר, כי עמדת הנהיגה הזו שאליה מגיעים כל החבלים מהמפרשים והתורן תיתן תחושת ביטחון לכל סקיפר. ומי שרוצה להרגיש קפטן, גם אם הוא רק סקיפר פשוט כמוני, אז יש מצב שבקטמרן נמצאת התשובה מאחורי ההגה.